משה בטבע, כתבה ריקי זקן. וילך עמרם, איש מבית לוי, ויקח את יוכבת, בת לוי, ויתחתן איתה. הרתה יוכבת לעמרם, וילדה בן זכר. וגזרה במצרים להשליך ליאור המים את כל הולדים הזכרים של העבריים. הצפינה יוכבת את תינוקה עד כי לא ניתן עוד להצפינו. בנתה עבורו תיבת גומה עשויה היטב, והניחה בתוך התיבה את תינוקה בלב דואב. את התיבה הניחה יוכבת בידיים רועדות על שפת היאור. ואחות לתינוק היא מרים, מרחוק התבוננה באחיה התינוק הקט, אשר בתוך התיבה שט לו שט. נשארה מרים ליד היאור על התיבה לשמור ולדעת מה יהיה גורלו. הסתתרה מרים הקטנה, הסתתרה, התבוננה, ולפתע ראתה. זו בת פרעה, נסיכת מצרים, יורדת לטבול בנהר המים. ראתה בת פרעה את התיבה, בשקט התקרבה. ומצאה בפנים תינוק יפה עיניים, מבקש חיבוקים. מילדי העבריים זה, אמרה הנסיכה נרגשת, לחבקו אל ליבה, הנסיכה לא חוששת. ומרים, אשר צופה מרחוק, ניגשה אל בת פרעה. האם תרצה הנסיכה שאלך ואבי בשמחה לתינוק אישה מניקה? בת פרעה הסכימה, והביאה מרים את יוכבת אמה. אספה האם את תינוקה לחיקה והניקה אותו כמצוות בת פרעה. אימצה בת פרעה את התינוק לה לבן, מביטה בו ומחבקת. משה יהיה שמך, אומרת. ותקרא שמו משה, ותאמר, כי מן המים משיתיהו.